ועכשיו לעניין אחר. האורח הבא שלנו גדל בבית חילוני. לאחר שירותו הצבאי נכנס לעולם העסקים והפסיד את כל הונו. בעת התרסקותו הכלכלית החל במסע רוחני עמוק וחיפוש אחר דתות וזרמים רוחניים ומגוונים, אבל בסופו של דבר מצא את שלוותו וגם את רעייתו כשהתקרב לחסידות ברסלב. השניים החלו להפעיל דוכן להפצת היהדות בתחנת סבידור, תחנת הרכבת המרכזית בתל אביב, ובמשך שנים פגשו ושוחחו עם אלפי נוסעים שנעצרו לרגע ליד הדוכן שלהם וניהלו שיחה או ויכוח נוקב בשאלות קשות של יהדות ורוחניות. את הסיפורים המרתקים שחוו ושמעו מנוסעי הרכבת העלה שלומי שטרן, המכונה האדמו"ר מהרכבת, בספר חדש שהוציא לאחרונה. שבוע טוב לך שלומי שטרן, האדמו"ר מהרכבת. שבוע טוב גם לך שלומי וגם לצופים. איך הגעת לירושלים ברכבת? לא, עם הרכב שלי. עם הרכב שלי, אבל הגענו בשלום ברוך השם. כן. נחזור בשלום. תשמע, הסיפור שלך, נכנסתי קצת וקראתי, מפורסם בהרבה כלי תקשורת, משום שהוא באמת מיוחד במינו. אתה התגלגלת גלגולים שונים ומשונים עד שהגעת אל המקום שהגעת אליו, אבל הדוכן הזה ברכבת הפך אותך לסלבריטי. נוסעי הרכבת בתל אביב, בתחנה העמוסה כל כך, לא יכולים לפספס אותך ואת רעייתך. מה יש לך לחפש שם בדוכן להפצת יהדות ברכבת? אתה יודע, אני אשתף אותך. לא הייתה לי ברירה. הייתה לי, כמו שסיפרת בתחילת התוכנית, חברת פרסום. התרסקתי, 8 שנים התגלגלנו בחובות. אי אפשר לנהל בית. הגעתי לנקודה שבעצם אני הולך לשדה ומדבר עם הבורא, או שאתה עכשיו לוקח אותי, או שאתה פשוט פותח לי דף חדש, אבל מה? אני גם אהיה שליח שלך. אני אעשה משהו טוב לעם ישראל. מצד אחד אני אפרנס את משפחתי, ומצד שני אני אעשה טוב לעם ישראל. וימים ספורים לאחר מכן התגלגלנו לרכבת, זכינו במכרז גם, עמדנו שם, דוכן ענק, נפלא, עם תכשיטים וספרים. כל עוברי אורח באמת ניגשו, חוו אותנו, כי חייכנו. אני חושב שהיהדות זה שמחה, זה לאו דווקא צריך להיות חמורי סבר. כן. ואת כל הסיפורים שצברתם שם, אתה ורעייתך, העליתם בספר הזה שכתבת. תן לנו דוגמה. אני מניח שעוברים אנשים צעירים ומבוגרים, יהודים ושאינם יהודים, ומכל הסוגים. איך אתה ניגש אליהם? איך אתה מושך אותם אליך? כולם ממהרים בוודאי. תראה, הם עוברים במבואה, יש לך עניין של שניות. אחד המקרים שאני לעולם לא אשכח, היה יהודי שעבר, וראיתי את המבט האובדני שלו בעיניים. עניין של שניות, ראיתי מבט שאדם רוצה למות. איך תיגש אליו? מה תעשה? מי אתה בכלל? מי אתה שתגיד למישהו משהו? העזתי וקפצתי ותפסתי לו את היד וצעקתי לו, לאן אתה הולך? הוא אומר לי, תעזוב את היד. אמרתי לו, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך אח שלי? באיזה זכות אתה תופס אותי? התווכחנו, התעמתנו מילולית, והוא אמר לי בסוף, אתה יודע מה? אני הולך להתאבד. בגלל מה? בגלל אהבה נכזבת. ישבנו ודיברנו בערך שעה וחצי על הספסל ברכבת. הרגעתי אותו, ניחמתי אותו. זה היהדות. היהדות זה מה אני עושה עם היהדות שלי. זה לא זה שאני חובש כיפה או זקן, איזה יופי. כולם זה אחים שלנו. השאלה איך אני מתייחס אחד לשני. התורה אומרת הוא בלכתך בדרך. נכון? כן. בן כמה היה משה, שלומי שקפץ וראה את אח שלו? בגיל 18. כן. הוא לא שאל שאלות, הוא ישר ניגש ונתן לו יד. היהודי הזה, ראיתי אותו כל יום למחרת, כי הוא עבד בהייטק. וכל יום, תודה רבה שעזרת לי, תודה רבה שלא ויתרת לי. זה אחד המקרים היום. היה מקרה מדהים, יהודי בן 80, היה קרוב לפורים, ניגש אליי, תגיד לי, אני גם יכול לשמוע את המגילה? אמרתי לו, איזה מגילה? הוא אומר, מגילה בפורים, אמרו שרק ילדים. הצורה הכי נאיבית. אדם בן 80 ניגש אליי ושאלתי שאלה כזו, אמרתי לו, בוודאי, לקחנו אותו ביחד, אשתי ואני, ולראשונה בחייו, בגיל 80 אולי, הוא שמע את המגילה. אתם גם ידעתם לזהות אנשים, לא עלינו, חולים במחלות קשות, נכון, וסייעתם להם בסיוע רוחני. איזה עוד מקרים מעניינים? אני אתן לך דוגמה, הייתה אישה שאני אקרא לה פה בשידור, רויטל. הייתי רואה אותה כל יום עוברת בפרוזדור, ויום אחד צעקתי לה, בוקר טוב, שיהיה לך יום טוב גברת, שיהיה לך יום טוב. וכל פעם הייתי צועק לה, כל בוקר ראיתי אותה, יום אחד היא ניגשה לדוכן ואומרת לי, תשמע, הבוקר טוב שלך עוזר לי ללכת לטיפולים הכימותרפיים באיכילוב. ככה ליווינו אותה במשך 2 שנתיים ימים ליווינו את האישה, דיברנו איתה, עודדנו אותה, וגם היום אנחנו בקשר איתה. היא יצאה מהמחלה, היום יש לה בעיות אחרות,
ברוך השם ממשיכים קדימה. כן, אנחנו רואים תמונות מתוך הדוכן שלכם שם ברכבת, ואתה, האדמו"ר מן הרכבת, עושה שמח. ספר לנו קצת, אתה גדלת בבית של ניצולי שואה, נכון? כן. אבי ניצול שואה, אמי היא דור שביעי בארץ, ממקימי העיר תל אביב, היו בתקופה של הרב קוק אפילו. אבי, אתה רואה את המזוודה החמודה הזו, איתה הוא עלה על האונייה גלילאה בגיל 7, לבד בארץ, מזוודה שבנויה ממסמרים. אני קורא לה אפילו נחמה, זאת בדודה שלי. למזוודה אתה קורא נחמה? כן, כי המזוודה, אבי זיכרונו לברכה, ואני זה המשפחה. אין עוד משפחה. וואו. זה כל המשפחה. ועם זה אתה מסתובב? עם זה אני מסתובב בבתי ספר, באולפנות, בישיבות, ושולה מתוכה, במקום בגדים, סיפורי חיים, סיטואציות, אבל גם כלים לחיים. היהדות זה כלים לחיים. זה איך אני מתקדם, איך אני מעודד את עצמי, איך אני משמח את עצמי. אתה יודע, פנו אליי ברכבת, הייתה פעם אישה שפנתה אליי, וצעקה עליי, לגבי השואה, שזה נושא מאוד כואב לי. והיא שאלה אותי, איך אתה לא שם ספר של אותו מישהו שאי אפשר להזכיר אותו, בדוכן שלך? אמרתי, איך היא מעיזה לשאול שאלה כזו? התפתחה שיחה של כמעט 4 שעות, עזבתי את הדוכן, ישבתי איתה על הספסל, בסוף נהיינו חברים. כי אמרתי לה, גם אני, גם אבי ניצל מהשואה, לא רק את. עלה את המספר. מה אנשים צריכים? אתה יודע, שלומי? אהבה. כן. המכנה המשותף לכולם. כל הספר המתוק שלי פה מוביל בסופו של דבר לאהבה. אני אתן לך דוגמה נוספת. יש סיפור שנקרא שמחה באהבה. עבר אצלי פגוע נפש. כל יום הוא עבר, ויום אחד הוא אומר לי, תשמע שלומי, אתה מכיר אותי, נכון? אני יכול לקחת כמה דיסקים. אין לי כסף עכשיו. ראיתי, הפנים שלו היו עצובות. כל הבגדים היו מלוכלכים מכתמי אוכל שהוא אכל כנראה מהפחים. אמרתי לו, קח כמה דיסקים שאתה רוצה. תשלם לי מתי שאתה רוצה. לראות את הבן אדם. זה אולי הסגולה שהשם נתן לי מהתשובה. איזה יופי. אתה יודע, אנשים יגידו, טוב, אולי הוא חבדניק כזה שמוכר יהדות, מניח תפילין לאנשים, אולי הוא ברסלבר שרוצה למשוך את החבר'ה ליערות, להתפלל לאביהם שבשמיים, אבל אתה בעצם גם סופר, אתה חבר אגודת הסופרים, נכון? אתה זכית בפרס רבינוביץ' לשירה. הספרי הראשון. כן. ספר לנו קצת. הספר הראשון זה היה לפני הרבה מאוד שנים, הייתי בקבוצת עכשיו, המשורר רוני סומק, עד היום אנחנו חברים, ליווה אותי בכתיבה של הספר ובעריכה שלו, זכיתי בפרס קרן רבינוביץ' של הספר, הייתי אפילו התרואיתי עם יאיר הורוביץ, עם יונה וולך, אם מישהו מכיר, דוד דוידן, בקפה שטרן בדיזינגוף, תחשוב, מקפה שטרן בימי שישי, האדם התאווה לדבר כזה. כן. מי המאמין? קפה רובל, פתאום אדם עם זקן. המעברים הם בלתי נתפסים, אבל בתור אחד שכותב, וכותב שירה ופרוזה, זה נראה לי די טבעי בסופו של דבר. כן, זה מאוד מעניין. אגב, הנה אנחנו רואים שוב את הדוכן שלך שם ברכבת, מה מכרת שם? ספרים, דברי קודש? כן, כן, אותו דבר, כל הזמן ספרים, דברי קודש, אבל תמיד צץ על השיחה. תמיד יש איזושהי שיחה עם מישהי שהיא אומרת לי, תשמע, אני חייבת לדבר איתך. אני חייבת לשתף אותך במשהו. וכל שיחה כזו מתפתחת גם אחרי זה, גם מעבר לזה. זה לא רק מסתיים בדוכן. אתה יודע, הייתי בעברי גם קב"ן בצה"ל. כן. הייתי בבריאות הנפש הרבה מאוד שנים, 16 שנה עסקתי בגיוסים. אתה יודע איך הגעתי לשם? הייתי מ"פ בצבא, שם אותי בבקו"ם למילואים, וטיילתי בבסיס. עכשיו, אדם שמתגייס עובר טראומה. הוא משתנה פתאום, קורה לו משהו. באחד הפעמים ראיתי ילד שתלה את עצמו. הורדתי אותו מהחבל. שאלו אותי איך ראית, מה עשית, תשמע, אתה נראה לנו מתאים להיות שם עם נערי רפול, עם נערי אולגה, הקימו אז את כל הפרויקט הזה. כן. אמרתי, בשמחה רבה. כלומר, מאז ומתמיד, הלב שלי היה פתוח לראות הזולת. כן. היום שלמה קרליבך, כן, שמך גם שלמה. שלמה בן נפתלי גם. כן, כמו בכלל, קרליבך. כן, קרליבך, שתמיד היה יוצא אל כל אדם ואדם, שכל בריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא ראה בהחלט בצורה שוויונית. וממש לפני סיום, בואו נפתח את המזוודה, תן לנו איזה טיפ טוב לחיים שמחים, כמו שאתה אומר, לאהבה, לאהבת הזולת, לדברים שאתה מוכר מהמזוודה הזו, כמעט בת 100 שנים. בת 100 שנים, אני אגיד לך, אתה רואה את הכדורים האלה? כן. זה כדורי סמיילי. זה כדורים שמחייכים. כשאני מוסר לבן אדם את הכדור הזה, הוא מתחיל לחייך. דווקא הדברים הקטנים גורמים לבן אדם להיות שמח. לא צריך דברים בומבסטיים, צריך לגרום לבן אדם לחייך קצת. החוכמה היא מעט.
אם אתה שואל אותי מה יש בתוך המזוודה הזו, יש מילה אחת גדולה שנקראת מעט, שאדם יראה את הזולת ויאהב אותו קצת, שאדם לא יאכל יותר מדי, שיאכל קצת, שיראה את אשתו שיאהב אותה קצת, לא צריך הכל, כי הכל הזה בסופו של דבר הוא כלום. כן, יוצא מן הכלל. יש ניגון אבל שלהם, מותר לי? ניגון? כן, ניגון. נו, יאללה, תרביץ. ניגון של האדמו"ר. בבקשה. עבדך אני, הנני, והדע עדותיך, אוי עבדך אני, הנני, והדע עדותיך, עבדך אני, הנני. והניגון הזה ככה ממשיך וממשיך לו, אחרי זה עובר למקצב שמח. זה הדבר הכי חשוב, לשמח אנשים. כשאדם שומע ניגון, הלב שלו נפתח. נכון. הלב נפתח, הוא יכול לראות, הוא יכול להתבונן, אבל גם מאהבה. נכון. זמרה מפילה חומות, אתה יודע. טוב, אנחנו נסיים. נודה לך מאוד, שלומי שטרן, האדמו"ר מהרכבת. תודה רבה. ונשתדל לקרוא את ספרך, מספר את סיפור חייך, כפי שהוא משתקף בסיפורם של אנשים אחרים, שם ברכבת בתל אביב. תודה רבה לך ושבוע טוב. תודה רבה גם לך, שלומי.